נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחות, חלק תתוו, תולדות ה'. כדי להבין את השיחה, נקדים מה שמסופר בפרשה. לאחר שיעקב קיבל את הברכות מיצחק, ועשיו ראה איך שיעקב מקבל את הברכות במרמה, רצה עשיו להרע חס ושלום ליעקב. התורה מספרת שרבקה הבינה את דברי עשיו, והיא אמרה ליעקב בנה שיברח לאחיה אל לבן חרנה. התורה מסיימת, מספרת את סיום הפרשה, ואומרת שיצחק קרא אל יעקב, בירך אותו ואמר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען. קום לך פדנה ארם, בית הבתואל אבי אמך, וקח לך משם אישה מבנות לבן אחי אמך. ואל שדי יברך אותך ויפרך וירבך, והיית לקהל עמי, ויתן לך את ברכת אברהם וכו'. כלומר, יצחק קורא ליעקב, ואומר לו שלא ייקח אישה מבנות כנען, ומצווה עליו ללכת לפדן לקחת, והוא מברך אותו את הברכות. התורה ממשיכה בפסוק ה' ואומרת, וישלח יצחק את יעקב וילך פדן ארם אל לבן בתואל, בן בתואל הארמי. כלומר, אחרי הציווי שציווה יצחק את יעקב, התורה מספרת שיצחק עשה את זה בפועל. ואז התורה ממשיכה בפסוק ו' וירא עשיו כי בירך יצחק את יעקב ושילח אותו פדן ארם לקחת לו משם אישה בבורכו אותו ויצב עליו לאמור לא תיקח אישה מבנות כנען. פסוק הבא וישמע יעקב אל אבי ואל אמו וילך פדן ארם. פסוק ח' וירא עשיו כי ראות בנות כנען בעיני יצחק אביו וילך עשיו אל ישמעאל ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם אחות נביות על נשיו לא לאישה. כלומר עשיו רואה כל מה שקורה בין אביו יצחק ליעקב, הוא רואה שהוא מברך אותו ומשולח אותו לפדן הארם, ואז התורה אומרת פעם נוספת, וירא עשיו כי ראות בנות כנען בעיני יצחק אביו. עד כאן הפסוקים. רש"י בפסוק זין על המילים וישמע יעקב, אומר רש"י מחובר לעניין של מעלה. וירא עשיו כי בירך יצחק, וכי שילח אותו פדן ארם, וכי שמע יעקב אל אביו, והלך פדן ארם, וכי ראות בנות כנען, והלך גם הוא אל ישמעאל. כלומר, כשהתורה אומרת וישמע יעקב אל אביו ואל אמו, וילך פדן ארם, מה התורה מתכוונת? לספר שיעקב ביצע את הדברים? או שהתורה ממשיכה לומר מה עשיו ראה? אומר רש"י, תדע שזה לא ביצוע הדברים. ביצוע הדברים כבר נאמר בפסוק ה', שיצחק שולח את יעקב והוא הולך פדן ארם. כאן בפסוקים ו' ז' זה חיבור. מה עשיו רואה? עשיו רואה שיצחק מברך, והוא רואה שהוא משלח אותו לפדן ארם לקחת אישה, ומצווה עליו לא לקחת אישה מבנות כנען, והוא רואה שיעקב שומע אל אביו והולך פדן הארם, ואז התורה אומרת פעם נוספת, וירא עשיו כי ראות בנות כנען, והוא הולך ולוקח אישה את הנכדה של ישמעאל. וזה הכוונה מחובר לעניין של מעלה, אין הכוונה לומר שיש כאן ביצוע של יעקב את הדברים, אלא יש כאן המשך מה עשיו רואה, ובעקבות זה גם הוא עושה מעשה. עד כאן
דברי הפסוקים ודברי רשי. הרב מתעכב כאן על דברי הרשי ושואל כך, העניין הזה שיעקב שמע לאביו קשור למה שעשיו רואה. רשי מעריך בדברים. רשי יכל לומר בקצרה, וישמע יעקב מחובר לעניין של מה לוירא עשיו. מדוע רשי מפרט את כל הפרטים מה ראה עשיו, שבעצם הדברים הללו כתובים בתורה בפירוש, ורשי לכאורה חוזר על הדברים שכתובים בפסוק מה עשיו ראה. פרט חשוב שרשי משמיט, את מה שכתוב בפירוש, ויצב עליו לאמור לא תיקח אישה מבנות כנען, את זה רשי משמיט. רשי מוסיף ואומר, והלך גמו אל ישמעאל. והלך גמו אל ישמעאל, זה נכלל בפרטים שראה עשיו. זה תוצאה מעשית, הוא קודם ראה, ובעקבות זה הוא הלך. לומר שרשי מתכוון לומר שמה שהלך עשיו לישמעאל, כוונת הדברים לומר שכל הפרטים הללו הביאו אותו ללכת לחפש אישה אצל ישמעאל, העניין הזה כתוב בפירוש בפסוק. גם לולי פירוש רשי, מובן שהדברים הללו שהוא ראה, הביאו אותו ללכת לישמעאל ולחפש שם אישה. מכללות הדברים מובן שיש קשר בין מה שהוא ראה, כל הפרטים ביחד, וזה גרם לו ללכת אל ישמעאל. כדי להבין זאת, עלינו להקדים ולהסביר מדוע נאמר בפסוק שעשיו ראה פעמיים. פעם ראשונה כתוב שהוא רואה שיצחק מברך וכו' וכו', והוא רואה איך שיעקב שומע על הדברים. פעם שנייה עוד פעם, וירא עשיו כי ראות בנות כנען. מדוע התורה מחלקת את זה לראיות שונות? למה התורה לא אומרת את זה כראייה אחת? שני פסוקים פעמיים עשיו רואה. הדברים יובנו בהקדים מה שלמדנו בפרשת ויירא, גם שם נאמר פעמיים וירא. התורה מדברת בנוגע לאברהם אבינו ביום שלישי למילתו. התורה מתחילה ואומרת, וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, וירא וירץ לקראתם מפתח האוהל וישתחו ארצה. שואל רשי מדוע נאמר פעמיים וירא וירא. אומר רשי, הראשון כמשמעו והשני לשון הבנה. יש ראייה שאתה רואה דברים אבל עדיין אתה לא מבין את זה לאשורם, ועדיין אתה לא מנתח את הדברים מה זה קשור אליך. אתה רואה את הדברים, ראייה. ויש ראייה שאתה מבין את הדברים, שאו מרום עיניכם וראו, כלומר שאדם רואה ומבין את הדברים. בכל תהליך שאדם רואה יש ראייה ראשונה וקליטת התמונה, ויש לאחר מכן שאדם מסתכל ומבין ומסיק מסקנות. גם בענייננו, שמדובר בנוגע לעשיו, יש כאן ראייה ראשונה, הוא רואה את האירוע מה יצחק אומר ליעקב, הוא מברך אותו ושולח אותו ומצווה עליו, זה ראייה ראשונה. ראייה שנייה של עשיו, זה ראייה שקשורה עם הבנה. הוא מתבונן מה אמר יצחק ליעקב, מבין ומסיק מסקנות שבעקבות זה הוא הולך לישמעאל. אם כך, מדוע התורה צריכה לומר לנו את הוירא הראשון? לכאורה היה מספיק הוירא השני. אנחנו רוצים לדעת מה הוא הסיק מסקנות. הוא הסיק שראות בנות כנען בעיני אביו, ולכן הוא הלך לנכדה של ישמעאל להתחתן איתה. מדוע התורה מזכירה גם את הראייה הראשונה? ההסבר לכך, יובן, בהקדים תמיעה שמתעוררת כאן בזה שעשיו הלך לישמעאל. עשיו, הרי ידוע שעשיו נמשל כחזיר, ועשיו היה צבוע. עשיו רצה להראות כל הזמן שהוא צדיק, שאל את אביו שאלות איך מאסרים את הטבח, את התבן ואת המלח. כלומר, עשיו כל הזמן נמצא בחיקוי
לחכות ולעשות מעשים שיראו שהוא צדיק. עשיו שומע שהאבא אומר לאחיו יעקב, שולח אותו לפדן הארם לקחת לו אישה. הוא שומע את הדברים, והוא הולך לישמעאל. הוא לא לוקח מבנות כנען שבשכונתו, כדי להראות שהוא לא נחות מיעקב, והוא מקיים את הרצון של אביו יצחק, אבל לאידך הוא לא הולך לפדן הארם. יעקב מקיים את שני הדברים. לא לוקח אישה מבנות כנען, כי הן רעות בעיני אביו, וגם מבצע את החלק החיובי, הולך לפדן ארם לקחת משם אישה. עשיו שומע את אותם מסרים, אבל הוא עושה רק חלק אחד. הוא לא לוקח אישה מבנות כנען, אבל הוא לא הולך לפדן הארם. הוא הולך לישמעאל ולוקח משם את מחלת נכדת ישמעאל. מדוע? זו שאלה שמתעוררת. הרי עשיו שומע את הדברים ורוצה לחכות את אחיו ולהראות שהוא דומה לאחיו ושומע לאביו, מדוע הוא לא עושה את הדברים בדיוק כמו שהאבא אמר לאחיו? יעקב, את השאלה הזאת רשי רוצה לבאר. והרשי אומר, זה הסיבה שהתורה כותבת פעמיים וירא עשיו. בדברים שראה עשיו היו שני סוגים, שכל אחד מהם מסביר פרט אחר במה שקרה. פעם הראשונה שהוא ראה את הדיבור בין אבא לאחיו, הוא הבין שהוא לא צריך ללכת לפדן ארם, הוא לא. פעם שנייה שהוא רואה ומסתכל בדברים, הוא מבין שהוא צריך ללכת ולקחת אישה מבנות ישמעאל. איך הוא עשה את החלוקה הזאת? יעקב מחבר את שני הדברים יחדיו, ועשיו רואה ואומר, מה שאבא אמר ליעקב ללכת לפדן הארם, זה לא קשור איתי. מה שאבא אמר לא להתחתן עם בנות כנען, זה כן קשור איתי. אז ברת הדברים כך. לפי דעת עשיו, זה שיעקב שלח את יצחק לפדן ארם, זה לא רק בגלל ששם יש לו שידוך מתאים, אלא שהשליחות הזאת זה אמצעי וכלי לקבל את הברכות שברכו יצחק. מאיפה עשיו מבין ששם זה הכלי לקבל את הברכות? הוא שומע כי בירך יצחק ושילח אותו פדן הארם בבורכו אותו. אמר עשיו, כל ההוראה הזאת שאבא אמר ליעקב ללכת פדן הארם, זה שאבא כל הזמן מברך אותו ומדגיש לו את הברכות, זה קשור רק עם יעקב. הוא קיבל את הברכות, ואיפה הוא התברך? בפדן הארם. אצלי אין לזה שום משמעות. אני לא הולך לפדן הארם, כי הברכות הן לא שלי ולא קיבלתי את הברכות, והברכות מתייחסים ליעקב, והכלי שהוא יקבל את הברכות, המקום שהוא יתברך זה פדן הארם. זה ההבנה שלו הראשונה. לעומת זאת, שהוא שומע את הציווי שאבא אומר לא תיקח אישה מבנות כנען, שם עשיו מבין שהסיבה לכך שבנות כנען הן רעות בעיני יצחק אביו. ואז הוא אומר, זה גם קשור אליי. אם הן רעות, אני לא עושה משהו נגד הרצון של האבא, ולכן הוא הולך אל ישמעאל. וזה שני הראיות של עשיו. ניתוק בין פדן הארם שקשור לברכות שיעקב התברך, לציווי המפורש שראות בנות כנען. עכשיו אנחנו נבין את דברי רשי. רשי רוצה להסביר שאיזה דברים מחוברים לעניין של מעלה, ואיזה דברים לא מחוברים לעניין של מעלה. הרי זה שוויר עשיו, הוא ראה את הדברים, יש כאן דברים שהוא ראה והבין שהברכות לא קשורים איתו ואין עליו ללכת לפדן הארם, ויש דברים שהוא רואה ולכן הוא לא מתחתן עם בנות כנען. מה רשי משמיט? את מה שיצחק אומר לו ויצב עליו לאמור לא תיקח אישה מבנות כנען, למרות שזה היה לפני הליכתו לפדן הארם, את זה רשי משמיט. מדוע? כי החלק הזה לפי הבנת עשיו לא קשור
עם מה שאמר לו אביו ללכת לפדן הארם. מה הוא שומע בראייה הראשונה שלו? הוא שומע את העניין שהוא בירך אותו ושלח אותו לפדן הארם, ושיעקב הלך לפדן הארם וראות בנות כנען, והוא הולך לישמעאל. זאת אומרת, יש כאן שתי ראיות, וכדי להבדיל בין שתי הראיות, למרות שהציווי של אבא לא תיקח אישה מבנות כנען היה יחד עם העניין ללכת לפדן הארם, לפי הבנת עשיו יש לו חלוקה. הוא אומר, החלק הזה לא קשור. פדן הארם זה עניין אחד לפי דעת עשיו, וראות בנות כנען זה עניין שני. וכדי להבדיל בין שני הדברים, רש"י מפרט מה הוא כן ראה בראייה הראשונה ומה הוא לא ראה. בראייה הראשונה הוא ראה את כל הדיבור על הברכות ועל פדן הארם. קח לך אישה ותתברך בברכות. זה מה שהוא ראה בפעם הראשונה. בפעם השנייה שכתוב היער, הוויער השני הוא מתבונן מה קשור אליי, איזה חלק קשור אליי, העניין של ויצב, מה שאבא אמר לו ויצב לא תיקח אישה מבנות כנען, זה גם הוא מבין. ולכן הוא הלך אל ישמעאל, וכדי להבהיר שהפרט של ויצב לפי הסיבה שראות בנות כנען, זה לא מחובר למה שיעקב הלך לפדן הארם, זה חלק מהראייה השנייה שגרמה לעשיו ללכת לישמעאל, רש"י צריך לפרט את הדברים. כלומר, עשיו הלך אל ישמעאל בכדי להראות שלא זו בלבד שהוא מקיים את רצון יצחק. הוא לא פחות טוב ממנו, אדרבה, הוא אפילו יותר טוב ממנו. הוא מקיים את רצון יצחק למרות שהוא עצמו לא נצטווה על כך. זאת אומרת, בזה הוא רצה להראות עד כמה הוא טוב. הוא הולך לקחת את בת בנו של אברהם. הוא הולך אבא אמר לו לקחת אישה מבנות כנען. לא רק שאני לא לוקח אישה מבנות כנען, אני לוקח את בת בנו של אברהם, שהיא אפילו יותר מיוחסת, כדי להראות שהבנתי שאני לא רוצה לקחת אישה מבנות כנען. זה לפי ההבנה של עשיו, שהוא מחלק שני דברים שונים. לפי ההבנה של יעקב אבינו, ואיך שיעקב אבינו הבין את הדברים, שני הדברים קשורים זה בזה. לא לקחת אישה מבנות כנען, וקום לך פדן הארם. אצל יעקב אבינו הדברים היו קשורים אחד עם השני. אבל לגבי איך שעשיו הבין את הדברים, עשיו חילק את הדברים לשתיים. ומכיוון שרש"י רוצה להסביר לנו מדוע נאמר ויער ויער פעמיים, כי אצל עשיו היה שני מהלכי מחשבה, מה שהוא ראה את האירוע הראשוני של דברי יצחק ליעקב, ומה שלאחר מכן הוא התבונן והסיק מסקנות בנוגע אליו, שלכן התורה אומרת פעמיים ויער, רש"י חייב להגיד איזה פרטים הוא ראה בראייה הראשונה ואיזה פרטים הוא ראה בראייה השנייה. מה שאנחנו לומדים מכאן, כמו שהרבי דיבר בהתוועדות שפרשת תולדות, עשיו לא הלך לפדן הארם, כי לפי הדעה שלו ההליכה לשם קשורה עם הברכות, ולכן זה לא שייך אליו. לפי דעתו, זה שיעקב הולך לפדן הארם זה בשביל לקבל ברכות. זה היה אצל עשיו. אצל יעקב זה בדיוק הפוך. יעקב קיבל את הברכות, הברכות על ירושת הארץ. הוא לא הלך לפדן הארם בשביל ברכות, הוא רק ביקש מהקדוש ברוך הוא לחם לאכול ובגד ללבוש, וזה עצמו היה בשביל עבודת השם. כפי שנאמר, ושבתי בשלום, והיה השם לי לאלוקים. זאת אומרת, אצל עשיו, אם אין שם ברכות, הוא לא הולך לפדן הארם. הוא הולך רק בשביל להראות כמה שהוא צדיק, שכולם יודעים שהוא בעצם צבוע, שלכן הוא נמשל לחזיר. מכיוון ששם אין ברכות, והברכות לא שייכות אליו, הוא לא הולך. לעבור על הציווי של אבא, לקחת אישה מבנות כנען הוא לא לוקח, כי הוא רוצה להראות שהוא צדיק. ולהראות שהוא צדיק, הוא דווקא לוקח את הנכדה של אברהם אבינו, להראות עוד יותר שהוא צדיק. יעקב אבינו לא נכנס לחשבונות. מה שאבא אומר הוא עושה, לא בשביל לקבל את הברכות. הוא עושה את הדברים כי אבא אמר לו, קום לך לפדן הארם.
הוא הולך איזה בשביל המטרה האלוקית, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי רק את האפשרויות שאני אוכל לעבוד אותך, לחם לאכול ובגד ללבוש. וזה גופה בשביל עבודת השם. הוא מבין שהלא והכן קשורים זה בזה. עד כאן דברי הרבי בשיחה. חלק מהשיחה זה מה שחזרנו, וחלק נמצאת בהתוועדות עצמה. אין כאן, עד כאן דברי הרב. אין כאן בשיחה כל כך הוראה בעבודת השם, שקשורה איתנו. אבל יכול להיות שיש פה איזו נקודה שקשורה בחסידות, שמבואר בחסידות, צור מרע ועשה טוב. זאת אומרת, הנשמה ירדה למטה, לא רק בשביל מה לא לעשות, אלא גם בשביל מה כן לעשות. אצל יהודי, אסור מרע ועשה טוב הולך ביחד. מבחינתו, מה שלא צריך לעשות, ומה שכן צריכים לעשות, משתלבים ביחד. אין אצלו הבדל בין הלא לכן. כמו שלא לוקח אישה מבנות כנען, הוא גם לוקח לפדן הארם, מכיוון שההן ועליו, מבחינתו, זה נקודה אחת של עבודת השם. הכן ועליו, ההן ועליו מתחברים. מה לי סור מרע, מה לי ועשה טוב, הכל זה מצוות המלך. הגישה של עשיו, הוא רק לא רוצה לעשות דברים נגד. אבל לחשוב מה לעשות בצורה חיובית, זה לא נמצא כל כך אצל עשיו. למדנו בחסידות שהנשמה ירדה למטה, לא רק בשבילו, בשביל סור מרע. הנשמה ירדה למטה בשביל מה כן לעשות. וכל העניין שקום לך פדן הערב זה להקים את בית ישראל, זה החלק החיובי. אצל יהודים מודגש יותר לא רק אסור מרע, אלא אסור מרע ועשה טוב, שניהם זה נקודה אחת. זה לא נכתב בשיחה, זה נאמר בדרך אפשר, כל אחד ילמד את התובנות של הדברים בעצמו, אבל אולי אפשר לומר את זה באופן שבדרך אפשר, ותן לחכם וחכם עוד, אפשר להעריך בנקודה הזאת, בהסתכלות איך שעשיו מסתכל על הדברים, ובהסתכלות ובקבלת תול של יעקב, איך הוא ניגש לדברים.